Now go to work, bitch. שלום לכולם, אנחנו בעוד פרק של גיימר אוף אקשן, והיום אנחנו במפת גיים סורווייבל גיים. טוב, אני פה עם אורל. אורל, איפה אתה? יאללה, מה עושים? בוא, אתה רואה פה פה אנשים מכוערים. נו, רגע. פה באמצע רשום survival games, click to join arena 6. נו, ללחוץ על זה? נו. אז חכה. זה לא יעבוד לך, חכה, בוא אחריי. אתה רואה באמצע ארנה 3? תלחץ על זה, לא, וואי, זה עצבים. רואה אחד מעל ארנה 1? רגע, כן. לא, גם לא עובד. רואה ארנה 4, זה הכי למטה? גם לא עובד, נו. בוא לצד השני, יאללה. תנסה ארנה 7. הנה אתה, לא? לא, ארנה 5. על מה ללחוץ? פה, הנה, אני פה למטה, מאחורה. תסתכל, אתה רואה לאן אתה נותן מכה? נו. נכון, ליד הארנה 5 יש משהו שרשום תאריך. הכי למעלה. אי אפשר. אז נכון לידו יש משהו שכתוב עליו תאריך? תלחץ עליו, על התאריך הזה, כאילו. אין, וואי, זה עצבים. בוא לצד השני. ניסינו פה כבר. תיכנס לה למטה, ארנה 4, לא, ארנה 3. טוב חברים, נחזור אליכם שנמצא וחזרנו. אין, אני לא יודע למה זה לא עובד. אוקיי, איפה אתה אורל? משחק. יש לי כבר מכנס. שנייה. נו. כן. סורי. למה אתה הורג אותי? יש לך שתי חרבות? למה מישהו גנב לי אותה איכשהו? יופי, תביא קצת בשר, תביא בשר. תודה. בוא, תהרוג. ביי, לא אותי. טוב. וואי, הבאתי לך כמעט הכל, תביא לי איזה 2. יאללה, בוא מהר, בוא, מאחורי. אנחנו בתים? אנחנו גולדים. אל תתקלל לאף אחד. יש לי גם שתי חרבות. יאללה, בוא תחטוב עץ. טוב, איפה אתה? חושב שאפשר לחטוף פה, אם אני לא טועה. הלכת? יאללה, בוא. בוא, צריך למצוא... בוא, הנה, פה. בוא, עכשיו אנחנו צריכים למצוא פה צ'סטים, יאללה. הנה, יאללה, צ'סט ראשונה. טוב, לא יוצא. 5 חצי. בוא. אוקיי. הנה צ'סט. מה חצים? אתה רוצה 5? הנה עוד צ'סט, יאללה, לוקח. אין בו כלום. אין בו כלום. כן. הנה עוד צ'סט. אבל תן גם דברים. מה יצא? חכה, תן לי את הצ'סט שמצאנו פה. כן. בסדר, אם יהיה משהו אני אביא לך. אתה יכול לרוץ? לקחתי. וואי, שיט, הרגו גם אותי. בוא, אתה רוצה משהו? אוי! אבל הרגו אותי. רגע, אני בא אליך. יאללה, בוא, לא נורא, עוד פעם. ארנה 3, בשני. רגע. איפה זה ארנה 6? כי אף אחד לא עובד, אני אגיד לך. אי אפשר. הנה, בוא לארנה 6, מהר. איפה שארנה 6 בראשון? מה אי אפשר? הנה, נכנסתי. ארנה 6 בראשון.
אורי, לא בשני. כן, נו. רגע, איפה אתה? איפה אתה? שומעים אותך חלש. מה יש? בוא אורי, בוא אחרי, מהר. כן. הנה, בוא. בוא, אתה שומע? יש לי דגים. עכשיו בוא, עזוב, לא צריך להרוג, בוא. אין לי גם, אתה רוצה טיפה אוכל? גם לי. אי אפשר. ומישהו מאחורינו, מה הוא רוצה? תהרוג. אוי, לא, בוא. תהרוג אותו עם היד. אורל, לאן? חכה. אני רק... אורל, איפה אתה? יופי. פה, הנה, קח. איפה אתה? הוא בא לאכול ופירקתי אותו. בוא, פה מספרים. פה מעליך. אוכל, מה זה? האוכל פה, נראה לי זה הלארד. חכה, תביא אותו, אין לי כלום, תביא. יאללה, בוא. הנה צ'אט. יופי. יאללה, בוא, הנה, קח. מה זה? קח וודן סורד וקח תפוח. הבאתי לך כבר וודן סורד? יאללה. אז יש לנו גם שתי חרבות, אחת ספייר, יאללה בוא. תביא, אין לי. מצוין. בוא, הנה עוד צ'סט. מכנסיים. בגדים. יאללה, יש לנו בדיוק לשתינו סט, קח. עוד צ'סט? רגע, מה יש בצ'סט הזה? מכנסיים, למה אתה לא אומר? יש לי 1000. אז תביא לי. יופי. טוב, הם לא שוות לתחת. קח טיפה אוכל מוכן, מצאתי מהצ'סט הזאת. הנה, ומצאתי גם נעליים מזהב. מה? אתה מת? יותר טוב מזה, קח. איפה אתה? תמור את זה. לא יודע איפה אתה, אורל. מה? איפה? הנה. פה ירדתי ואני מאחורה ולקחתי עוד צ'סט. אתה שמת מזהב? יאללה, הנה, קח, אתה רוצה מכנסיים? קח, נעליים, סליחה. יאללה. וואי, מצאתי גם עוד מלא קוקט בורדשופ, קח. יאללה, אנחנו הולכים לקרוע. וואו, מה זה המגדל הענק? אפשר לעלות אליו? איזה מישהו באזור עם איזה דיימונד אולי סורד שם. או משהו. זה מה שהיה. אוי, יאללה, בוא. זה ליד הספאון. לא, זה סתם. זה סתם שכאילו יוצאים מהמשחק. קח, תשמור את זה. לאן? מצאתי גם מרק. טוב, לאן לברוח? אור יברח. בוא לפה, אני מאחוריך, מהר. לא, אולי הוא יהיה איתנו ביחד, עזוב. הוא יותר חזק מאיתנו. כן, הנה, הוא מבקש טים, הוא מבקש ביחד, אבל הורגים אותו. בוגדים. אוקיי. אתה רוצה להרוג אותו? לא. יאללה, רגע, שתינו עלינו. אנחנו מפרקים אותו עם שתי וודן סורד. בוא. כן, אז יאללה, בוא, אורי מוכן? מתי שאני אומר לך. עזוב, יהיה לו סיכוי יותר גדול, אם הוא נכנס לספאון. אז תעזוב. לא, אוכל, דבר ראשון לא נמות מאוכל, זה בטוח. יש פה משהו? בורקשופ, יש לך את האוכל של החזיר? יש לי 8, כאילו, 10. אורי, כמה אוכל יש לך? מה יש בו? אז לי יש 8. טוב, אל תיפול לשם, אל תיפול, זה מלכודת אני חושב. הנה עוד צ'סט. מה אתה נותן לי מיליון נעליים? מלא דברים. קח קסדה וקח את זה. רק.
אתה רוצה טיפה עם זה, וקח אנדר פרל אחד. הוא ימזרק לך את הווידן סורד. תזרוק לי ווידן סורד. לראות? מה זה? ותזרוק לי את הווידן סורד. לא, ווידן סורד. אתה רוצה אוכל? כבר 3 חרבות ומצאתי טיפה בורקשופ, מה איך שקוראים לזה. רגע, חכה לי, נו, נפלתי למים שנייה. לא. רגע, חכה לי. בוא נמשיך להסתובב, נמצא פה איזה צ'סט או משהו. למה אתה עושה את הסיבוב? הנה צ'סט. טוב, אני אקח את זה. דברים, וודן סורד כולה. אני בא. כן. עוד כמה אנשים נשארו? מה? אני מצאת גול. טוב. יאללה. יש פליירס, כל פעם שאתה תשמע ברק אומר שמישהו מת. יש פה טבע? יש צ'סט. הוא קרה. אני לא מוצא, חכה, בוא נראה. חכה, איפה אתה? דמיינתי. חשבתי שיש פה מישהו, אבל זה... אין לי אוכל, חכה, אני צריך לאכול. פה בחוץ, סתם, הנה. בוא נמשיך לחפש בבית הזה. טוב, איפה אתה? את האפלס. הלוואי שנמצא דיימונד. איזה פרק. סליחה האוזן. לרעשי במיקרופון. מה זה טוב? איפה אתה? לא טועה, עוד פליירס אחד, אם יהיה 5 או 3 פליירס, אני לא יודע, אז יהיה... אם יהיה 3 פליירס או משהו כזה, זה יביא אותנו למקום עם כל הדברים שיש לנו עכשיו ונצטרך להילחם שם. להיות למעלה? מצאתי... מה? מישהו הרג פה? למעלה מהר. סטייק. 2 סטייק לא מבושלים. הוא פה, לא? נפל למטה. מה? יאללה, בוא נראה. אז זה צריך לשגר אותנו, לא? איפה אתה? אני לא יודע, אנחנו כבר 3 פליירס. אני בא, חכה. או שלא עושים את זה פה. אז אני אהיה איתו עכשיו. למטה, בוא מהר. תקשיב, אם תוקעים אותנו, ישר תשתגר עם האנדר פרל. טוב. לא באתי עם וודן סורד. וודן, כן. אני מוצא דרך איכשהו להיכנס לבית. רק אני אתה ועוד מישהו נשאר. אני מצאתי. נראה לי. יש פחמים פה? לא, אין אנשים. לא. לא. רגע, חכה לי. חכה, אני לא... מה זה? יאללה, בוא. הנה, יש פה עלייה. זהו? אוקיי. איפה האיש האחרון? כן, ואתה יכול כזה לעלות, בוא. רגע, איך אני רואה... וואו, הרבה הורגים. מושג. אלה הפרקים האלה, אני חושב שהם סתם. מתי שאתה תראה משהו פלייר, אז כאילו. בוא, אני מאחוריך. יש לי תפוח מיוחד, הוא לא נגמר. לא. תראה בזהירות כאילו. הלאה! וואי, איזה... מוצאים דברים. בואו ננסה לעלות איכשהו, לצמר את העץ. ואז גם נראה את כל המשחק וגם יהיה לנו תצפית טובה ויהיה קשה להרוג אותנו. זה כאילו... הנה אני פה להתחלה. בואו נחשוב.
כן, כן, קפוץ. איפה צ'סט? הנה צ'סט. אני אקח את החרב. לקחתי חרטות, יאללה. אוכל וזהו. עולים? אני לקחתי. כך. איפה אתה? בוא לידי. לא, הנה, אני פה. הנה פה. תקשיב, זה מה זה מסובך, אז תיזהר פה רצח. למה פה אם אתה נופל זהו, אתה מת. הנה, בוא. תהיה על שיפט כל הזמן. איפה אתה? הנה. פה תעלה. איפה? לרוץ, לקפוץ, לעלות. לא רואה אותך. פה מאחוריך. לקפוץ לאן שאתה? הנה. מאחוריך בדיוק. נפלתי ואני מת. כן, בוא. איזה באסה. היה ברק? יאללה, גם אני. כן. יאללה, אני מסיים את הסרטון, כולם כבר באיזה ארנה. טוב, איפה אתה? בוא לחמש. ארנה 5. לא, בוא, סורבייבל גיימס אחרון, בוא לארנה 5. ארנה 5. יאללה, נכנסתי. בראשון, טוב. כן, יאללה. תלך על איזה צ'סט, תקשיב, בתוך המים תלחץ על רווח וקונטרול. יאללה. הפעם נשאר בספאון וננסה להרוג ישר אנשים? יאללה, מתי מתחילים? הנה אורי, אנחנו אחד ליד השני, מה קורה? אורל, מתי מתחילים? מה? אוקיי. לי מושג. טוב, שנייה אני בא. אוי, חברים. כמו שאתם רואים, אנחנו הולכים גם להשקיע פה פרקים, ומקווה שיצא לי מזה משהו. יאללה. מחכים לאורל. יאללה, 20, 19. כן. יאללה, הנה 20 שניות מתחילים. זה ספירה שלך, ספירה שלהם. זה כבר מתחילים. הנה, אמרתי לך שנייה אחת, 10, 5, 5, חיילים, 4, 3, אורי מוכן, תרוץ. שיט, מה? לקחו לי הכל. אין לי כלום. מה? רקנו הכל. תביא לי משהו, אורל. איפה אתה? איפה? נברח, בוא אחריי. פה, הנה. נו, תביא משהו. בוא, הנה, מול העיניים שלך. לא, אני צריך חרב. אוקיי, הנה, אני לידך. מה, אתה רוצה להישאר בספאון? אין לי כלום, בוא קח רק את הבגד הזה, זה מה שהוא יחכה, זה הוודנסור. טוב, יאללה, בוא נלך מפה, בוא. אין לנו כלום. חכה, בוא נבדוק, בדקת בכל הצ'סטים למה איפה משאירים. בגדים רצחניים קיבלתי על ההתחלה, איזה כיף זה. למה? יאללה, בוא. וואי, מי זה אסטריק? נכנסתי בכניסה. וואי, אסטריק צריך למות. איפה שהמפלים. טוב, איפה אתה? יאללה, איפה אתה? אני בספאון, איפה שהספאון. איפה אתה, אורל? אני לא יודע איפה זה, כנס לספאון. הנה אני. בוא אליי, בוא. איפה אתה? לי אין בכלל אוכל.
תביא תפוחה. וואי, אין לי גם הרבה אוכל, יש לי רק 3 תפוחים. קח, תפוח. יאללה, צ'סטים. כל מה שאתה מוצא בצ'סט תביא לי גם. תעשה פה את הפרקור, אבל למי יש כוח עכשיו לעבור לא, במים? בסדר, כי לי אין כלום. לא, אני מתחלק איתך, אבל אתה רואה מה? תעלה. לי יש רק בגדים ווודן סורד. יאללה. מפה קשה, כן. אבל נראה לי זו מפה... די. לא נגמור בה עוד חצי שנה. אין לי אוכל. בסדר. צריך למצוא צ'סטים דחוף. פשוט תאכל עד שמתי שכאילו אין לך 0 אוכל. סליחה. איפה אתה? דחוף סורי עכשיו. על המכה שהבאתי לך בטח. איי. בוא. וואי. אין צ'סטים פה. אין צ'סטים. אין צ'סטים, מה זה? You can't destroy here. תביא נעליים. מה? יא מניאק, היי אתה לוקח את כל מה שטוב. וקח גם וודן סורד. יש לך מכנסיים? קח טיפה דג. וקח... יאללה בוא, איפה אתה? אין לי כלום, אני אומר לך. סוף סוף מצאנו לפחות צ'סטי, עשתה אותנו. יאללה בוא. פה. דגים, אני אוהב דגים. יופי, יאללה, אתה גם סודר טיפה. דגים. גם הבאתי לך דגים. זה דג טונה. וואי. דג טונה. וואי, לא מוצא פה צ'סט. נכון? אין פה אפילו צ'סט. זה מפה חרא. אנחנו מטיילים. אנחנו לא יודע, אין פה סוף כאילו, באמת אני לא צוחק. בוא. אל תלך בנפרד למה יהרגו אותך. ויורדים מהם. הדג לא עזר לי. יאללה, אתה יודע מה זה מזכיר למשחקי הרעב? זה משחקי הרעב. יש מפה כזאת, אתה יודע, יש שרת כזה. מה? חכה. כן. יאללה בוא. בסדר. אחרי שנסיים את הסרטון, לפני שנסיים אז נלך ללובי ונראה לכם כאילו כל האפשרויות שיש ואתם תגידו לנו כאילו מה לעשות. איזה אי, לא מוצאים פה כלום. עכשיו אני אומר לך, אני אלך חצי מפה, חצי סוף של המפה ואז נמצא משהו. סתם לא מניח לך. יאללה אורל. מצאנו מקום, מצאנו. אורל, חכה, אני רוצה דברים. אני גם... אני הורג אותך. אני רוצה דברים. אוי, זה מקדש. אני מת מאוכל. שיט, אכלתי. איפה? וואו, בוא נהרוג אותו. מקדש המקדשים. קושטנו עליו, אמבוש. יש, תביא את הדברים שלו, תביא. יופי. יאללה. קח. הופה. הנה, סידר אותנו טיפה עם אוכל. יש פה צ'סטים? אתה יודע כמה HP הוריד לי? 2 לבבות. בוא נמצא את הדרך לעלות למעלה. חכה, צריך לעלות איכשהו למעלה. אני מה, יודעת, נראה לי. כאילו זה עכשיו יביא לי רג'נריישן.
גם אני לא. נראה לי שאני מצאתי. לא נראה לי שעולים לפה. מה קרה? כן, ותשכח מזה, לא מצאתי. איפה? הנה אנחנו. איזה דפוקים. כן. אורל, בוא נשמע. תעלה במורד המים. מה? כאילו. נפלתי למטה. מה קרה? עם כפתור. לא? נלחץ עליו ולא יקרה כלום. איזה יופי. טוב, נו, אני לא יכולה לעלות למעלה. לא. נו, אני עולה, אל תיקח הכל, אורל. תשאיר לי תיבה. יופי, יש פה 5 צ'סטים. תעלה דרך המים. סבבה, יאללה, אני עולה, נו, וואי. וואי, כמה אוכל. אני מביא לך דברים, אני מתחלק איתך, וואי, כמה דברים. רגע, אני מחכה למים שירדו. תוריד לי מים. רגע, אני מחכה שירדו מים. לא מאמין, אני אכלתי שנייה זה. רגע, אל תיקח הכל. נו, תוריד לי כבר מים. אורי. זה רק למטה. וואי, איך אני יורד? וואי, אורל, יאללה, תעלה כבר. אני יודע, אני תקוע פה. חכה שנייה. אני עולה לנסות לעשות לך משהו. תיקח מה שיש בתיבות, תזרוק לי. הנה אתה. וואלה, אני צריך לרדת, אבל למטה. רגע, לא, אל תזרוק. אני הולך עם מהר. הנה, קח. הנה. זה גולדן אפל. טוב, אורי, אנחנו מסודרים. יאללה, בוא, תרד למטה, תקפוץ. אתה יכול לקפוץ. תיפטר יפה מהבגדי אור הנובים שלך. זה קשה. אתה עומד? תעלה בהם. יופי, נו. מה, אתה רציני? הנה, אני יכול. אני מנסה, מה זה חרא הזה? הנה, יורדים מים. תביא דברים. איפה אתה? תביא דברים. טוב, אני פשוט ארד אליך, מה קורה? קודם כל תביא דברים. יאללה, בוא, מאחוריך. תביא. בסדר, בוא נרד לשטח פתוח, יאללה בוא. תביא חרבות אם מצאת משהו, אוכל, משהו. אני מביא לך, אבל תבוא. הבגדים האלה. קח טיפה מזה, גם טיפה מזה. גם מזה. רגע. אתה רוצה אולי גם מזה? אתה רוצה גם 4 אנדר פרל? קח, יאללה. תביא אותו. כמה דברים. הנה צ'סט, בוא. יש לי חרב מעץ, אני תקוע. כמה דברים. בוא, הנה צ'סט. תביא את החרב. מה אחריך? יש לך חרבות, תביא. מה? יא בן זונה. למשל. לא גול, יש לי אבל רק קח חרב. לא יודע, היה איירון או אבן פה. אז מה, אני אביא לך את החרב גולד? לא. היה פה חרב רק זהב, אתה רוצה אותה? יאללה, בוא כבר. אני אזרוק את החרב הזה. יואו, וואי, איזה כיף, איזה מסודרים אנחנו. עזוב, בוא נלך למקום אחר, יאללה. לא מאמין, ידעתי, אני חושב שנשאר שם עוד צ'סטים, אבל אני לא יודע בדיוק. לקחתי. יופי. עוד. חרב גולד, בבקשה, קח גם כזה, תנסה להשיג לה. יאללה, זוז, אני אשיג לנו פה את הבלוקים, אי אפשר. אני אוכל פה מלון, אתה רוצה בלוקים של מלון? למה הם הביאו את זה? של מלון. וואי, מה אנחנו צריכים וודן סורט? תעיף וודן סורט, תשאיר לעצמך רק 2. נכון, עם כזאת זהב רק. לא, אין לי כזאת. יאללה, אתה עם סט איירון? טוב, יאללה. כן, אתה עם...
אם הורגים אותנו, אם יש לנו קצת חיים שמרביצים לנו, לא. תאכל גולדן אפל. יאללה, בוא, אנחנו מסודרים. כן, 2, יאללה. איפה אתה? בסדר, כן, יש יאללה, לי איפה 2, אתה? כמה יש לך? יאללה, טוב, אני... אנחנו הכי טובים פה ואם במשחק. מרביצים לך, תשתגר עם אנדר פרל, ואז נמצא אחד השני. כן. אז אני לא צוחק. יש לנו הרבה אוכל. עוד מלא אוכל וזהו, ואנחנו הכי מסודרים. אבל מה? לא, לא, מה לא. אנחנו... יאללה, בוא. הורגים אנשים. אני אוכל גם אפל. אתה רוצה טיפה אפלס? למה? בוא. אבל חכה לי. הוא רוצה נעלה על האי הזה? בסדר. למה? לא, יש בו משהו. אם היה לנו עכשיו סירות או משהו, לקיחת קונטרול. וואו, שנתיים לפחות לוקח לי את השרת הזה. איך היה לו זמן לבנות את הזכוכית הזו? זה תסתכל. פלאגינים הכל, מה יש לך? כן, תסתכל כל השיגורים האלה, כל הקומנטס. מצאת משהו? כן, אבל בסדר, זה בוא קשה מאוד. זה כזה קל. לא, כלום. כמה סטייק? הנה כמה מצאתי סטייקים? צ'סט. יש סטייק, אנדר פרל וזהו. תביא. בוא לאי הזה, בוא. 2 מנותו, 3. ועוד 2 אנדר פרל, אתה רוצה אחד? ולא זוכר, עוד משהו מצאתי. קח 2 אנדר פרל. ומצאתי גם טיפה אוכל תרנגול, קח. הנה. איפה הם? עם האנדר פרל לצד תביא השני. אותם. כאילו, כן, מי יש כוח? רגע, איפה הם? למה 2 אנדר פרל? בוא. לא משנה, נו, יאללה, יש לי 4, לא חשוב. אתה זרקת! לא, אתה לא יכול לקחת אותם, יאללה בוא. טוב, יאללה. לא, יאללה. די עם הברקים! יאללה, בוא נמצא אנשים, נהרוג אותם. אני אוכל עוד בשר חזיר לא מבושל. חייב דיימונד, אחי, וסי דיימונד, אנחנו מסודרים פה לכל הזמן. רק תביא חרב אותו, דיימונד, תביא רק אותו. חרב דיימונד. צ'סט, אורי צ'סט. אני רק רואה. אני רוצה לראות. סטופ, סתם. סתם דברים, כן, לא ראיתי. צריך לקחת פה כלום חוץ מפיש. שהנה, קח 2. ראית? פאק. חכה. מה? איזה ג'אמפ נתתי? איפה אתה? הנה. נפלתי בדיוק לסוף. שנייה, אני צריך לעלות. וואי, נו, אני צריך לעלות לך מההתחלה. ופה, ופה, פה, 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 פה. נו. עזוב, אפשר לעלות לפה נראה לי. גם אני. תגיד, אתה רואה את השם שלי? איפה סולמות? איפה? הנה! תעלה בסולמות האלה, בוא לפה. בוא, הנה פה. בהתחלה שניסינו לעלות. הנה, אני רחוק ממך, רצח, חכה לי. פה, מעליך, תסתכל. הנה אתה נראה לי. הנה, תסתכל למטה. טיפה למעלה. מה? קיצר, אני מול הפנים שלך. לא, הנה, מאחוריך. בדיוק. לא, זה סתם שחור. צריך לאכול. אוי, מה זה למעלה? בוא מהר, בוא, תחתוך אותה ים. למעלה, אחי? זה לא שחור, למעלה, תסתכל ותראה שם גשר.
לא יודע. מקודם ראיתי פה עשבים, כאילו, כזה. מה? בואו נמשיך לעלות, אני רוצה לעשות פה איזה. מה מצאת? מצאתי את זה. אלה. רואים מקדימה? מה שיעלה אותנו. חכה לי. אין. אלה כמו סולמות. תעלה. יש לי, מצאתי פה איזה חור. אז מה זה? רגע, אני בא. בוא. כן, נראה לי גם. בוא. לא, תלך לשם, טוב, יאללה, בוא. אני חושב שזה הספאון. זה הספאון. מה קרה? איפה? טוב, זה לא הספאון. תביא. אורי, תיזהר מאוד. הנה צ'סט. צ'סט נקי. כלום. יורדים? צ'סט נקייה. איפה הספאון? ספאון, יאללה, בוא. הולכת לפה? זה הספאון שם למטה עם הגדירות, יאללה, בוא נעוף מפה. איפה אתה מאחורי? אתה תמיד נעלם. יש שם איזה גשר כזה, בוא נעבור, בוא, הנה מאחוריך. איך עולים לגשר? מאחוריך. רגע, אני צריך לאכול. יאללה בוא, תעשה פרקור. אני בא, חכה. לא ירד לי האוכל בינתיים, יאללה בוא. חכה לי. הנה, גם אני ראיתי. אני ראיתי את הברק הזה פה, בוא מהר. מה מצאת? בואי תפסיקי. כלום, בוא נעבור בגשר. תראו את הגשר. זה נראה לי סתם. תראו את הגשר, זה סתם אני חושב. זה פרקור. תיזהר בו רצח. טוב. זה לא פרקור, זה מכשולים. נמשיך לעלות פה ונבדוק מה יש. מה קרה? מה זה? בוא. נראה לי נשאר. תיזהר מאוד. איפה אתה, אורל? הנה פה. כן. מוכן על החיים ועל המוות. רגע. מוכן? 3, 4 לא, אני הורג. וכפי שראיתם חברים, אורל ניצח אותי וניצח את כולם. טוב, כבר עבדנו בצוות האמת. טוב, אז אורל, איפה אתה? אורל, ככה שנגיד להם שלום. בוא אליי. איפה אתה? יאללה. זה היה הכל להיום. תנו לייקים, סאבים, תגיבו, ואל תתביישו להגיב, בלט. עמוד לידי.